אני חושב שיש שלושה רבדים להפגנות שכדאי להתייחס אליהם. אחד זה, כמו שאמרת, זה באמת הפגנות סולידריות עם התושבים הפלסטינים שמגורשים שם. אני, כשהגעתי לשם לפני כשנה, זו הייתה המוטיבציה העיקרית שלי. אני הבנתי שנעשה ממש בחצר האחורית של העיר שבה אני גר כל חיי, נעשה עוול נורא שבו זורקים אנשים לרחוב, שגרו, לא, לא, גרו באוהלים על המדרכה שממול, וגם את, מהאוהלים האלה גירשו אותם. זה רגישות, אגב, שהיא ככה ללא הבדל דת, מין, גזע ולאום. בטאי שלא הבדל. זאת אומרת, גם גורלם של מתיישבי גוש קטיף שהושלפו נגע ללבך. לא, גורלם של מתנחלי גוש קטיף לא נגע ללבי. בתור חייל ששרת בגוש קטיף, אני ראיתי את העוול הנורא והחוצפה המשוואת של מתנחלי גוש קטיף, שחיו שם על רבע מהשטח, שחיים עליו מיליון ומשהו פלסטינים, עם בריכות שחייה ועם גנים מטופחים, שבגללם אנשים גבעו שם ברעב ובצמה. ממש לא כאב לי הלב שפינו את מתנחלי גוש קטיף. אני עוד זוכר שבתור, שהייתי יושב בחמל בפלוגת הליוויים של גוש קטיף, ומתנחלים היו מתקשרים לצעוק עליי על זה שהם לא קיבלו את הליווי שהצבא העמיד לרשותם בכספי מיסים בשעה. חמישה ילדים לברכה. ליווי מתנאי מחבלים. בקיצור, הנקודה שלך היא לא בדיוק הומניטרית. הנקודה שלי, אתה לא תקריא. הרחמנות שלך, עצר הרחמים שלך הוא סלקטיבי. על המתיישבים בגוש קטיף אתה לא ריחמת ואפילו כעסת. ולעומת זאת על המפונים שם בשף ג'רח, איך יוצא עליהם? אני חושב שאתה מתעמם, והסברתי היטב, שלא נעשה למתיישבי גוש קטיף שום עוול, אני מקווה שיתפלו בהם היטב, שיתנו להם דיור חלופי וכו', ואני חושב שעושים את זה מעל ומעבר. אני חושב שמה שקרה בשייח' ג'ראח הוא עוול, בניגוד למה שקרה בגוש קטיף, שהיא החלטה פוליטית לגיטימית של מדינת ישראל, ועל כן זו הייתה הסיבה הראשונה שהתייצבתי שם. כמובן שמאוחר יותר, כשהעסק הזה גדל, וראינו שיותר ויותר אנשים מגיעים לשם, כמובן שהצטרפו לזה רבדים נוספים. איך אתה מסביר את זה שיותר ויותר אנשים הצטרפו? גם רק בגלל תחושת העוול, או גם בגלל איזו תחושה, כמו ששמענו כאן את חגית אופרן, מתוך איזו הבנה שמה שקורה בשייח' ג'ראח, מחר יכול לקרות בסילואן, יכול לקרות במקומות אחרים, שיש כאן ניסיון מצד מתנחלי הימין לטרפד כל הסדר עתידי. זה לא רק מתנחלי הימין, זה גם בית המשפט נתן להם. לא, בית המשפט, לא. אני מדברת על המהלך של הימין שיודע שאין פתרון מדיני בלי סוגיית ירושלים, שזאת סוגיית ליבה, וכל מהלך כזה בכל שכונה כזאת נועד ליצור איזה רצף כדי למנוע, זאת אומרת, אתה רואה את כל האנשים האלה שמגיעים לכאן. חשוב להבהיר שזה לא משהו שארגוני המתנחלים מכחישים, כלומר, עמותת אלעד, למשל, עדי מינץ, שהוא חבר בעמותת, פעיל מרכזי בעמותת אלעד, אמר מפורשות, אני חושב ב-2006, אני חושב, שהמטרה של ההתיישבות בסילואן היא למנוע את יישומה של הצעת קלינטון משנת 2000, כלומר, כינונו של הסכם שלום על בסיס חלוקה של ירושלים. זה לא ימין, זה לא ימין. ב-1967, ב-28 ביוני 67, ממשלת ישראל סיפחה את מזרח ירושלים. אז מה אתם מציגים את זה פה כגחה של אלעד? אתה אומר את זה במין חיוך שבע רצון כזה. נכון, אני באמת שמח, זה קרה 2000 שנה, חיכיתי שזה יקרה, וקרה בסוף. בסדר, חכית 2000 שנה, נחזיר, ותחכה עוד 2000 שנה, אני חושב שזה בסדר גמור. לא, אבל יש הבדל, אבנר, יש הבדל בין העובדה, אוקיי, אנחנו לא מתכחשים לזה, זה מצב נתון שממשלת ישראל סיפחה בזמנו את מזרח ירושלים. מה שנעשה היום זה ניסיון לתקוע מקלות בגלגלים. נכון, זה אזור מסופח, אבל כולם יודעים שיהיה הסדר גם בסוגיית ירושלים. וזה מנסה למנוע הסדר עתידי בסוגיית ירושלים, מעבר לזה ש... זהבה, את השטח הרו... לא יוחזר, שטח משוחזר לא יוחזר. אני מבטיח לך, זה לא יקרה. לא יוחזר, בסדר. ודאי לא בשטח הזה, אבל זה בלב ירושלים, אנשים קוראים שייח' ג'ראח, מי יודע מה זה, זה 2 מטרים מכביש בגין, נכון? אני צודק? לא בכביש בגין, סליחה, בכביש מספר אחר. אז לא יהיה הסדר, נכון? באוניברסיטה העברית, אבל אני לא יודע עד כמה אתה מכיר את ירושלים היטב, אבל אין הרבה שכונות בירושלים שלא מתחככות בשכונות אחרות בירושלים. זאת עיר. נורא יופי. וזה עיר שצריך למצוא פתרון שהוא ככל הנראה יהיה מורכב בשביל לפתור את הבעיות שבה. אבל השיטה היא לא לקחת כסף מאמריקה ולהיכנס לשכונות פלסטיניות, ובחלקן לקנות בתים בצורות מפוקפקות ונחלוליות, ובחלקן לגרש את האנשים בכוח. טוב שמזכיר את הקנייה, כי מה שלא יצא, מה שלא אתם תמיד נגד. אם קונים, אז אתם אומרים, זה בא מיליונר או מוסקוביץ' או... אבל אתה מתאמן, ודאי שאנחנו נגד. אנחנו נגד מכיוון שהשטח הזה הוא לא שטח... חגי, מתאמן ידוע. על חומה, גם... לא, הוא שייך למחנה שמתאמן באופן... חגי, אתה אומר, אבנר, אתה מתאמן. יש לכם, למחנה שלכם בגדול. יש לכם, אמרת ביושר, נכון? אני נגד חלוקת ירושלים. נכון, הנה, אתה אומר, יהיה נותן... אני אפילו מוכן להגיד לך יותר מזה, אני לא רואה סימטריה בין היהודים שסולקו משם ב-48 לבין הערבים. כן, ערבים, נכון. נכון, כי הערבים לא קיבלו את החלטת החלוקה של האו"ם. הם יקלו מלחמה, הם נאלצו לעזוב, אז שלא יבואו עכשיו.